מה נשמע חלמנת וצופים מקרי. היום אני הולכת לעשות מיינקראפט דול האוס בטלפון. כן. אז תראו איזה מהממת היא. רגע. לא. אוקיי. אז בואו נתחיל. בסדר, אני לא זוכרת ששיחקתי בזה, הורדתי את זה היום. אז בואו נעשה לכם סיור. אז נתחיל פה בבניין העירייה הענק הזה. בסדר, נתחיל למטה. אני רק אהיה ברגע שיהיה לכם יותר נוח. נתחיל פה. מה זאת? את הלבושת הזאתי. איך. זה כאילו משרתים או משהו? לא הבנתי. אוקיי. הנה זה. אני לא יודעת מה זה הדבר הלא נפלגי הזה, אבל אוקיי. כאן יש אמור להיות עוף, אבל אכלנו אותו. וואו. ויש פה מנורה. ענקית. אז קדימה. רגע, לעלות למעלה. אוקיי, יש פה עוד חדר. בסדר, יש פה חדר ילדים. וואו. למי המיטה הזאת תספיק לעזאזל? אוקיי. אוקיי, בואו נעלה למעלה. בסדר, יש פה זה. נשב כמו של ליאור מנופסטר גיימינג, שכדאי שתרשמו לו לערוץ. אמר אין תקציב לשרפרף, רק כיסא. אני אשלח את הקישור שלו למטה בתגובות, אז כדאי שתרשמו לו לערוץ. אז בסדר. פה זה כאילו בר שייקים, הראיתי לכם את זה כבר? כן, לא. בואו נקרא שלא. אוקיי, בסדר. אז עברנו לבר שייקים. אני לא זוכרת שראיתי אותו. אז יאללה, יש פה כיסאות, שולחנות. יש פה את זה. מה? לא צוות. אני לא רוצה לשבת בזמן העבודה. אוקיי. אז יש פה הנה שייקים וזה, ולכן שייקים, אז בואו נעשה את זה. בואו נעלה למעלה, יש פה את הקיצ'ן. הכיור שהוא מעל התנור. למה לא שמו את הכיור פה? זהו, מה זה? טוב, יאללה, אני טבחית פה. זאת לא, אני עשיתי את הפיצוץ. אוקיי. אז נעבור לבניין הבא. אוקיי. אז נעבור לפה. סתם בניין רגיל. שאנשים שקטים כאלה. אז יאללה. בסדר. נראה לי אפשר להיכנס מאחורה, יש כזה דלת או משהו. לא, אני לא רואה פה דלת. אז נעלת להיכנס ככה. נתחיל פה. יש פה כזה חדר. וזה. אז עכשיו בואו נכנס לכאן. יש פה מדרגות שמובילות לאנשהו. אני לא אגיד לכם כי אני לא יודעת. אני בעצמי לא יודעת. מחדר מדרגות, המון מדרגות. בסדר, זה מוביל למרפסת. ואני רוצה שתראו ככה. לא יודעת, לא הכי זה כאילו מי יודע מה, אבל אוקיי, הייתי רוצה בית כזה. אוקיי, הבא. אנחנו מגיעים עכשיו לווילות. כאילו חוץ מזה, זה הבית של ראש העיר.
של מיינקראפט. זה כאילו בניין אחד? לא ידעתי. טוב, אז בואו נתחיל כאן. יש פה חדר. אוקיי. ויש כאן, אוקיי, מדרגות שמובילות לכאן. לכאן. לא לכאן, לכאן. לא לכאן, לא לכאן. נו, לכאן, לא שם. בסדר, ואני יכולה עכשיו לעבור, כמו שראיתם, לא ידעתי שזה עניין. יש פה חדר. ועכשיו נעלה למעלה, אין פה כלום, אבל אוקיי, יכולו לעשות פה איזה בריכה. ג'קוזי כזה, שיהיה יפה, כזה. טוב, אז כן חברים, אנחנו הגענו לסוף הסרטון שלנו. אז בסדר. אנחנו הגענו לסוף הסרטון, אז תעשו לייק, תרשמו לערוץ, זאת המתנה היחידה שאני רוצה ליום הולדת. ואתם כן מכירים אותי, עשינו סרטון מכירות. בסדר. אז בבקשה, אני מבקשת שתרשמו לערוץ, תעשו לייק, לא נראה לי שמישהו בכלל ירצה forever לרשום לערוץ, אבל אנחנו נמשיך לנסות. לא משנה מה זה יעשה לנו. גם זה הדבר האחרון שאני אעשה. ויאללה, רוקינרול, סרטון הבא. וואו.